אתם חברים אוהבים בננות, נכון? לא בדרך כזאת, צריך סוטים. אז הסרטון הבא יגרום לכם לא לרצות לאכול בננה יותר בחיים. בן אדם הזה רצה רק לאכול בננה, ואז הוא ראה משהו. שהבננה שחורה מגעילה ולא יפה, כן, אבל גם עוד משהו. את זה. יש משהו בבננה. אמרתי לכם, בננות? לעולם לא. זהו, נגמר. טוב, אז לפי התגובות של הגולשים באינטרנט, הסרטון הזה מזויף. איך אנחנו יודעים שזה מזויף? אז קודם כל זה מוזר שהעכביש יחיה בתוך בננה, סגורה ואטומה בלי אוויר, ככל הנראה, למרות שיש מצב שהאוויר ייכנס, אבל בכל זאת. והסרטון פורסם על ידי אנימטור מפורסם, כאילו בגרמניה. כאילו ידוע כזה. 1 ועוד 1. 2. טוב, אז בסרטון הבא יש ילד קטן שמחכה לאבא שלו בדלת. אבל מי שהגיע בדלת זה הדבר. Hannah. Nana and Hannah. You got your daddy's later. Daddy. You wanna go see Daddy? כאילו איך אפשר לא לצחוק על זה? כאילו נכון, זה רע לצחוק על ילדים קטנים שנפגעים, אבל איך אפשר לא לצחוק על זה? הילד הזה עומד על טרקטורון קטן כזה אדום, מחכה לאבא שלו, כולו שמח, ואז בום, הדואר. אם אי פעם ביקרתם בחנויות של צעצועי ילדים, ודאי ראיתם כזה כמו עמודים כאלה, ובתוכם הרבה כדורים, גם במגה ספורט. יש כדורים הרבה, נכון? כאילו זה, מה שאתם רואים פה עכשיו. בקיצור, האישה הזאת חשבה שזה אחלה רעיון להיכנס לתוך זה. חמודה, מה חשבת שיקרה בדיוק? שתיכנסי והכל יהיה בסדר? שכלום לא יקרה? והחבר הזה שעומד בצד ומצלם ואז פשוט בורח. אחלה, נכון? אני מצלם אותך, יאללה, תעשי את זה. אני לא מכיר אותה, ביי. רגע, הנה תהיה בצד הזה. בקיצור, מקווה שאהבתם את הסרטון היום. תגידו לי מה אתם חושבים על הסדרה הזאת של לבקר סרטונים וכל מיני כאלה. אל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק, לרשום תגובה, לעקוב אחרי באינסטגרם, פייסבוק, איפה שבא לכם, סנאפצ'אט, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.